יד בסנטר! יד בסנטר! מה שהיה בסנטר באותו יום היה פשוט מטורף. באו מלא אנשים לסנטר ביום של הבחירות. הרבה מהם באו במטרה למצוא ילדי סנטר ולהציק להם. זה היה בכמויות שבאו איזה 20 מהם וחסמו את הכניסה לגג ככה שאף אחד לא יוכל לצאת. כשאומרים ילד סנטר, מה שעולה לך בראש זה מישהו עם פוני שמעשן סמים ושונא את כולם, ואז פוגשים אותי ורואים שזה מאוד שונה, וגם ילד סנטר בעצמו זה מושג די רחב. אני רותם, או ביל, או נצנץ. צברתי הרבה כינויים לאורך הזמן. הייתי קצת בודדה בבית ספר שלי ואף אחד לא בדיוק הבין על מה אני מדברת ולמה ומה קורה לעזאזל. ולא נחשפתי לאינטרנט באותה תקופה, אני תמיד הייתי בן אדם של ספרים שיושבת בפינה לבד. ואז גיליתי את זה, וזה המון אנשים שכולם אוהבים את אותם דברים כמוני. יצא לפגוש שם מישהו שעשה ראפ על רבין, ביחד עם אנשים שמפסלים דברים. והצליחו איכשהו לגרום לזה שזה לא יהיה מרכז קניות, אלא יותר מרכז תרבותי. או אפילו סתם אנשים עם אופנה טיפה אחרת, או תחביבים טיפה שונים. יש מין תרבות כזאת של כולם חברים של כולם וכולנו כאן ביחד. חולקים הרבה דברים קטנים של לא משהו משמעותי, אבל זה נורא מתוק כזה. צמידי גומי ואוכל, ואנשים מביאים עוגיות לחלק. הרגשתי כאילו מצאתי את הבית שלי. אני אפשר לראות מאוד אוהבת אופנה, אבל לא בקטע הרגיל, ושם פגשתי עוד אנשים שהבינו אותי, שהיו כל כך מחייכים ומקסימים ולא שפטו אותי בשום צורה. הרבה פעמים אנשים שואלים אותי לאן התחפשת, כשאני בסך הכל הולכת לבית ספר או ממהרת ואין לי כוח אליהם, או מה זה פורים היום, שאני שומעת 5 פעמים ודקה ואנשים חושבים שהם יצירתיים. כמה ילדות קטנות באו אליי והיו כזה, את נסיכה אמיתית? איפה הטירה שלך וזה? והם נורא התלהבו. גם הבאתי להם כמה מעסיקות שהיו עליי, ואני זוכרת כאילו עשיתי להם את היום. זה היה נורא מקסים לראות איך הם התלהבו, גם אם המבוגרים מסביב פחות קיבלו את זה בהבנה ולא הבינו בדיוק מה אני עושה, ותמיד הניחו שיש איזושהי סיבה של כזה, היא בטח שחקנית, היא בטח בדרך לעבודה, היא בטח כאילו משהו כלשהו שדורש את התלבושת הזאת. זה לא שאיכשהו בחרתי בזה סתם כי זה יפה וסתם כי זה משמח אותי. אם מחפשים מישהו להיטפל עליו, אני הכי בולטת, וזה לטוב ולרע. רותם מגיעה מעולם של פנטזיה ומדע בדיוני. כשהיא מתחפשת לשירה נסיכת הכוח, השינוי שמתחולל בה הוא לא רק חיצוני. האם כשאת בתוך התלבושת זה נותן לך איזו תחושה שאת כן, יותר חזקה ויותר ביטחון? אני מרגישה יפה יותר. אם אתם רואים אותי אי פעם ואתם חושבים שאני נראית מגניב, אל תתביישו לומר את זה, לרוב זה באמת עושה לי את היום. השתתפתי בכתבה והייתי מפורסמת באינסטגרם קצת לאיזה תקופה, ואנשים באו ואמרו לי כזה, את היית השראה שלי להיראות איך שאני רוצה, וגם אם זה לא עד כדי כך אקסטרה, פשוט גרמתי להרגיש יותר בנוח עם מה שאני בוחר לראות. היו פעמים שהתפרסמתי ויהיו סרטונים של איומי רצח, של ההורים שלך בטח מצטערים שנולדת. האנשים האלה לא צריכים להפריע לי. הם יושבים וכותבים עליי תגובות. אבל זה עדיין לא הופך את זה לבסדר. זה עדיין לא נחמד לפעמים לקום בבוקר ולהיות כזה, רותם, ראית? עלו עלייך סרטון של אנשים שלא הייתי רוצה לפגוש, או אם חברה שלי הייתה ככה הייתי מתאבד. היו מקרים של הטרדות מיניות ואנשים שלא יודעים את הגבולות שלהם, או אפילו הומופוביה, לרוב לא מצד אנשים בקהילה שלנו כלפי עצמם, היה יותר מצד הסביבה כלפינו. היה סיפור אחד שנגמר רע.
אז אני הסתובבתי עם כמה חברות שלי, ואחת מהן פוסט-טראומטית, כתוצאה מחרם ובריונות במצב די קשה. וכמה ילדים החליטו שאנחנו מטרה קלה. ניסיתי להבריח אותם בכל דרך, ניסיתי לדבר איתם, ניסיתי לפנות בגישה של היי, לא נלכת הביתה, הכל בסדר, כן, מה שתגידו. לא רציתי להיכנס לקרב, והם התחילו את הקרב בכל זאת, והחברה שלי קיבלה התקף פוסט-טראומה, אז היא פשוט צרחה ובכתה ולא ידעה מה לעשות עם עצמה, ממש באמצע הרחוב וכולם היו חסרי אונים. למרבה המזל הצלחתי איכשהו לחשוב מהר, לקחת את התו נכה מהתיק שלה, לרוץ לשוטר הכי קרוב, להראות לו את זה ואומר היי, אנחנו צריכות עזרה. ברגע שהם פשוט ראו שוטר בתכלס הם ברחו. אבל לא רוצה לחשוב מה קורה אם לא הייתי חושבת על זה בזמן, או שהוא לא היה מספיק קרוב, או שזה לא היה מפחיד אותם. כשאתה נמצא בדבר כזה אתה מתחיל ללחץ של כאילו אולי לא הייתי אמור להיראות ככה מלכתחילה, אני מושך את האש, אני הבעיה, למה זה קורה דווקא לי? אני בסך הכל ילדה בת 17, אני לא יכולה לנקות קניון שלם, אבל זאת בעיה עמוקה יותר בסופו של יום. אני לא יודעת אם אפשר לפתור אותה גם על ידי משהו שהוא לא שינוי עמוק יותר. דברים כאלה ממשיכים הלאה, הם לא נמצאים רק בסנטר, לפחות אני הולכת לנסות בכל כוחי שאנחנו נשאר שם. אני לא רוצה להפסיד מלחמה בגלל כמה חבר'ה שחשבו שזה מצחיק לבוא בחופשים שלהם להרביץ לילדים שהם לא מכירים בקניון שהם לא מכירים. אני עושה כמיטב יכולתי להראות לכולם שאנחנו לא כאלה מפחידים בסך הכל.